תקשיב, הוא מלחיץ אותי. מהרגע שהוא נכנס, הוא לחץ לי יד, שתקיע עליו, תקשיב, הוא מלחיץ לי, יש משהו אחר בעיניים. אני זורם. בוא ננסה לקרוא את המחשבות שלך. אני אשאל לך, אתה יודע, אני אלך קצת אחורה. תסתכל על הרגע טוב בעיניים, שאלה. האם אתה זוכר מי הייתה חברה הראשונה שלך? שאתה יודע, אתה חיית, היית בחיי הלילה מן הסתם, אז אני לא סתם שואל פה שאלה שהיא קצת אולי קשה, כי... לא, לא, תחשוב רק על אחת, רק על אחת, אוקיי, אתה רואה, אני כבר קורא את המחשבות שלך, לא לשנות, אוקיי? יש לך שם של מישהי בראש, אתה זוכר את השם של החברה הראשונה שלך? את האהבה הראשונה. אהבה ראשונה, אוקיי, אהבה ראשונה. מספיק טוב? כן, אוקיי. אוקיי. יש סיכוי שיכולתי לדעת דבר כזה? לא. דיברת איתי לפני, סיכמנו משהו, כלום, נכון, פר. לא, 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 אין, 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 אין לך סיכוי. כאילו זה לא, אין, אין כיוון. לא, אין תיאוריה. בקיצור, אין תיאוריה. החלפת את השם, אתה לא משנה, לא, לא, כי אני קורא את המחשבות שלך. זהו, בדיוק, תהיה קצת יותר מנומס, כי לפעמים אני גם קורא מחשבות שאני לא צריך לקרוא, אתה יודע. ישרה. תגיד לי, פחות או יותר, כמה שנים בערך לא פגשת את אותה חברה הראשונה? אני דווקא רואה אותה באירועים פה ושם של אני, להגיד, לא, לא, אתה לא תדע את השם, נו מה, אין סיכוי. אני רואה אותה פעם בכמה שנים, אני רואה אותה באירועים של המושבים בצפון. אוקיי. אני אשאל אותך רגע שאלה, או אולי מספר שאלות, ואני אנסה להגיע פחות או יותר לכיוון, אתה יכול לענות לי בכן או לא, בסדר? אני אשאל אותך שאלה כזו, אתה הכרת אותה בעבודה? אתה רואה, זה כלי עבודה, יש פה, אז אני שואל... כלי עבודה. אתה הכרת אותה בעבודה? לא. לא, לא, לא הכרת אותה בעבודה. אוקיי, זה לא רלוונטי. אתה פגשת אותה בתקופת הצבא? אתה רואה, יש פה נשק, אז אני שואל אותך על הצבא. לא פגשת בתקופת הצבא? לא. שום, אין שום קשר לצבא, לא ראית אותה, לא דיברת איתה, לא. אולי בזמן שאתה היית בצבא, שום, או שהיא הייתה בצבא, לא? לא, לא שזכור לי. לי מרגיש שדווקא כן יש קשר. הוא לא יפגע, הוא לא יפגע, דניס, הוא לא יפגע, אין סיכוי, אין תיאוריה. אין סיכוי, יש לי שאלה. אתה רואה פה שיש פה סכין גילוח, סכין גילוח. זה מזכיר לי את תקופת הנאורים יותר. כן. אני אשאל אותך שאלה, זה בנאורים אתה הכרת אותה? כן. כן? אוקיי, זה דווקא כן. סכין גילוח מה-80s. סכין גילוח, יאללה, אתה מת. אתה פגשת אותה באחד החגים? מן הסתם, מן הסתם. אה, כן, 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 יש משהו, יש משהו. זה אמרתי, נכון. אוקיי, בסדר, זה כבר אנחנו בכיוון נכון. סתכל עליי רגע טוב, אני אנסה לקרוא רגע את המחשבות שלך, אם אני אצליח זה באמת יהיה מטורף, גם אם לא, לדעתי זה יהיה יותר מטורף. סתכל עליי טוב. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ת', י', כ', ל', מ', נ', ס', ח', פ', צ', ד', ק', ר', ש', ת', חלק מהאותיות שאמרתי נמצאות בשם שלה, אני צודק? כן, נראה לי. זה ברמה מאוד גבוהה. כן. תספור גם מ-0-9 בכל רם, תתחיל, 0-1 תגיד. 0-1-2-3-4-5-6-7-8-9. כן? כן? אבל שר גם 4. זה מה שמרגיש לי. נכון. נכון? לכן לא הייתי סגור על זה. אוקיי. אם אני באמת... הוא מלחיץ אותי. אם אני אצליח לגלות את השם, זה באמת יהיה מדהים. אני רוצה שתעצום רגע את העיניים. אני לא רוצה שתראה פחות יותר מה אני ארשום. טה-טה-טה-טה-טה. נראה לי שזה יותר הכיוון. פתח את העיניים רגע. כן. אוקיי. סתכל עליי טוב. כן. בפעם הראשונה שאתה חושף את זה, מה השם של אותה חברה ראשונה? תגיד. אהבה ראשונה. אהבה ראשונה. בגיל 15. כן. זוהר. זוהר? אין מצב. לא מאמן. What the fuck? זוהר. להכינו, מה, אתה רציני? כן, אבל אני אגיד לך משהו יותר מדהים. זה היה כל הזמן מול העיניים שלך. תסתכל מה רשום פה. הקולט, תביא לי רגע. לא נכון. תראה, סכין גילוח זה הזין, זה ההי, וזה הרש. יו, אחי. אתה גאון. לא יכול להיות. לא, לשם, סליחה, כן. יא, איזה הזיה. איזה הזיה. יא, הוא איש מפחיד. לא, לא, אתה מפחיד. רגע, בשביל הפרוטוקול, אתה פגשת אותה בגיל 15? כן, בגיל 15, אבל אני רואה אותה פעם בשנתיים, שלוש, ארבע, בנהלל, באירועים של המושבים, שלום, שלום, נשואה, 700 ילדים, עניינים, לא קשור. אני חייב להגיד לך גם משהו לגבי זה, לגבי זוהר. תראה, אני הצגתי זה בלא מעט תוכניות טלוויזיה, אבל אתה באמת הולך להשתגע עכשיו, תסתכל לאחור.
זוהר, בואי תיכנסי זוהר. איזה מלך. בואי זוהר, בואי אלינו. אני חייב לספר לך על... מדברים פשוט עם עומר אפרת.